בוקר טוב. זהו, זה הבוקר האחרון שאנחנו קמים בדירה הזאת. והיום אנחנו עוברים דירה, הנה מתחיל להיות אור. בשעה 6:30 בבוקר. וזהו, שיהיה לנו מעבר קליל ונעים. ארוחת בוקר אחרונה בדירה. בוקר טוב. זהו, זה הבוקר האחרון שלנו בדירה הזאת. אנחנו עוברים היום דירה. הובלה עכשיו כאן, לוקחים את כל מה שאנחנו צריכים. ושיהיה לנו בהצלחה. הכל כבר יחסית ריק בבית. נשארו דברים אחרונים שאני לוקחת, מצלמות, כל מיני דברים כאלו. זהו, ממש ממש מרגש, אני חושבת שלא ממש נופל לי האסימון. וזהו, כנראה רק אחרי שכל הדברים שלי יהיו שם ונשען שם, אז אני ארגיש ממש שזה אמיתי וקורה ואני באמת עוברת. אמרתי לו, נכון שכשמוציאים את המיטה, אז אתה מבין שאתה עובר דירה. הנה המיטה שלנו, מפורקת לגמרי. הנה המזרון. המקרר ריק? ריק, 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 ריק. וואי וואי, כאילו קניתי מהחנות. עכשיו, אנחנו לא יודעים אם יצא לנו לחזור לפה היום. אנחנו צריכים לארוז את מה שנשאר באמבטיה כדי שנוכל לקחת את זה איתנו לדירה. אז קדימה, להעמיס לתוך השקית. האמת שאני אפילו לא עושה סדר, כי אני יודעת שאני אעשה שם סדר ואזרוק מלא דברים. וואי, איזה משאית ענקית. אז הנה הדברים שלנו. פעם ראשונה שלי בתוך משאית. הנה, ככה זה נראה. טוב, אז הדברים שלנו בפנים, אין לנו כל כך הרבה דברים להעביר. כי את רוב הדברים החשובים העברנו לבד, והיה לי מלא דברים כאלו שרציתי להעביר לבד. וככה זה נראה. מגניב ממש. אני לא קולטת שאנחנו באמת עוברים. נעלה. והדבר הכי חשוב, מברשת שיניים. מכל הדברים שצריך לעשות. כי מברשת שיניים, אתם יודעים, הערב, בבוקר, מברשת שיניים, מגבת, כמה בגדים, ואני מסודרת לימים הראשונים. הנה הארון החמוד שלנו. זיו ירד להוריד כמה דברים חשובים לרכב, ותכף אנחנו נראה אותו. נצלם אותו מהמרפסת. הנה זיו. הנה, כלים בפעם האחרונה בדירה, בדירה הזאת. אני הולכת לראות את החדר שינה הריק שלי. אומייגאד, ככה נראה חדר שינה שהוא ריק ויש בו הד. יש לי פה עוד כמה בגדים שאני צריכה לבוא לקחת אותם. זהו! ריק לגמרי. כמעט לגמרי. זהו, זהו, הכל במשאית. אנחנו מוכנים לעבור לבית החדש שלנו. אה,
שלנו לבית החדש. זהו, זה היה החלק הראשון של המעבר דירה. אם אתם רוצים לראות חלק 2 בו אני מראה את כל הבית שלנו, תרשמו בתגובות למטה. אם אהבתם את הסרטון אני אשמח שתלחצו לייק ותירשמו לערוץ כמנוי. אוהבת אתכם הלב, וניפגש בסרטון הבא. ביי! רוצים לצפות בעוד סרטונים שלי? אז יירשמו כמנוי. לסרטונים לילדים לחצו על העיגול הסגול, ולסרטונים לגדולים לחצו על העיגול הצהוב.